ערב טוב, שמי חנן, דוקטורנט לתקשורת וספורט, והיום אני רוצה לספר לכם על המילה היקרה ביותר בשפה העברית, המילה ספורט. מספרים על משלחת מאוד גדולה שהגיעה לפני כמאה שנה בערך לארץ ישראל, וראש המשלחת עמד נדוון גדול ומכובד, המשלחת הזאת הגיעה ונפגשה עם אליעזר בן יהודה, מחיי השפה העברית. הנדוון הגדול בא לאליעזר בן יהודה, אמר לו, תקשיב, אני רוצה בבקשה אם תוכל למצוא לי מילה חליפית למילה ספורט. מילה ספורט, מילה לועזית. אנחנו משתמשים בה הרבה, באותם שנים היה נהוג לעברת את המילים. הנדוון אמר לו, אני מבקש שתמצא לי מילה חליפית למילה ספורט, מילה בעברית. אם תמצא, כך אמר אותו נדוון, אני מבטיח לך להרים תרומה מאוד נכבדה לפרויקט המילון שאתה עובד עליו, המילון העברי של אליזר בן יהודה. אליזר בן יהודה אמר לו, תשמע אדוני, עם כל הכבוד, אין לי ככה מילים בשלוף מהשרוול. זה נושא רציני, צריך לשבת, לחקור. לבדוק במקורות, להשוות עם שפות אחרות. יש אלף ואחת דברים שצריך לעשות לפני שמחליטים על מילה כזאת. אני, אין לי, זה לא פה מהיום למחר. אין בעיה, אמר לנדוון. כל עוד אני כאן, לקח את הזמן. ובן יהודה באמת לקח את הזמן. ישב ובדק וחפר וניסה למצוא את המילה הזאת, המילה המתאימה הזאת, המילה הספרותית הזאת, הרי באות הזמנים השתמשו במילים ספרותיות מאוד גבוהות. ספרותית ש... לשקף את ההוויה הספורטיבית בארץ ישראל באותם שנים. לבסוף הוא מצא. אלא מה? המשלחת כבר לא הייתה בארץ, הייתה עזב כבר הנדוון, ואיך אומרים? הלך הכסף. 30 שנה לאחר מכן ישבו האבות המייסדים של עיתונות הספורט באיסטרל. יחיאל ארזי, יהודה גבאי, יזהר ברנר, נחמיה בן אברהם, נוח קליגר שהלך לעולמו לפני חודשיים. הם ישבו וניסו לעשות בדיוק ההפך. ממה שביקש לעשות בן יהודה. אנחנו לא רוצים מילים ספרותיות, מילים גבוהות כאלה, אנחנו רוצים מילים עממיות, מילים שמשקפות את האמוציה, את הרגש, את האהבה, את האהדה, את כל מה שאנחנו כצופים חווים על המגרש, ואיך שאנחנו רוצים שזה יעבור לקהל הקוראים שלנו, בזמנו היו רק עיתונים הרי. אנחנו רוצים מילים שישקפו את החוויה הספורטיבית, את כל מה שהספורט משקף ומייצר לנו כאוהדים. אמרו ועשו. קודם כל, הם עברתו את כל המילים שהיו במדורי הספורט באותם שנים והיו המון. האופסייד הפך לנבדל, הקורנר הפך לקרן, הפנדל הפך לבעיטת עונשין, הפאול לעבירה ועוד אין ספור מילים. תחשבו על זה רגע. מילה יושב כתב בדסק החדשות ב-10 בלילה במוצאי שבת. הוא אומר אופסייד, אופסייד. נבדל. נבדל זה טוב. וזה תפס. וזה תופס גם עד היום. בלי וירליות, בלי ציוצים, בלי שיתופים, בלי לייקים, בלי שרים. וזה תופס. וזה לא הכל. הם גם המציאו מילים חדשות. תחשבו על המילה המקסימה שלושה R. באמת, איזה, איזה יצירתיות במילה כזאתי. תחשבו על לכדרר, לחדרר. להרשיט. לתקל. אלה הם פעלים שלא קיימים בעצם בעברית ואנחנו משתמשים בהם בספורט. שחקן תיקל, כדרר והרשית. תחשבו על, הם גם לקחו מילים שמעולמות אוכל אחרים. כלכלה, תרבות, חדשות, לקחו אותם והעבירו אותם למדורי הספורט. תחשבו <חק> <חק> על השחקנים שמבשלים את השאר. שחקן מבשל זה הוא שמוסר את המסירה שמביאה לגול או, או לסל. תחשבו <חק> על היצירתיות על מה נדרש בשביל להכניס את המילה הזאת לז'רגון הספורטיבי. תחשבו על המילה בונקר, מילה ארכאית ממלחמת העולם הראשונה. תחשבו על בעיטת פצצה, עזבו את זה, בעיטת בננה. איזה יצירתיות נדרשת כדי לעשות את כל המילים האלה? יש עוד אין ספור דוגמאות, אפשר להמשיך מפה, זה, זה קורס שלם, ובסופו של דבר, הם הצליחו להעביר את הדבר הזה, את הדבר החמקמק הזה של השפה, ו... להפוך את מדורי הספורט להרבה יותר מעניינים. עכשיו בואו נחזור רגע למילה הזאת, המילה היקרה ביותר בשפה העברית, המילה שהמציא, לא מעניין אתכם לדעת מה זאת המילה הזאת, אני מניח, ולמה לקח לו כל כך הרבה זמן ל... להמציא אותה, לחשוב עליה. אז הוא לא הצליח למצוא מילה, כי לא הייתה הוויה ספורטיבית באותם שנים. אתם רואים על שנות ה-20, לא היה ספורט, בטח לא ספורט מקצועני, עיתונים כמעט ולא דיווחו על ספורט, ולכן בן יהודה עשה את מה שהוא עשה עם הרבה מילים אחרות. להכנה לשפות אחרות, במקרה הזה השפה הערבית, לקח ממנה את השורש לאב, שפירושו משחק, ל"א ב', הוסיף מ', והנה לכם מילאב, מילאב ספורט. המילה היקרה ביותר בשפה העברית. עכשיו בואו ניקח את מילאב, המילה הזאת, ואת שלושר, ונשים אותם רגע על כף המאזניים, זאת מול זאת, מבחינת יצירתיות, מבחינת האתגר שבה, שהיא משקפת, מבחינת השרידות שלה בלשון העברית. אני חושב שאנחנו רואים לאן אותה כף. כבודו של בן יהודה במקום המונח איש לא ייקח אתו, את מקומו על דפי ההיסטוריה, על הנצח יישאר, אבל מקומם של אלו שהמציאו את המילים האלה, את היצירתיות הזאת שאנחנו חווים עד היום בשידורי הספורט וקוראים בעיתונים, מקומם בדפי ההיסטוריה עדיין טעון שיפור ואפשר וצריך להכניס אותם לשם, כי הם בזכותם אנחנו הם חווים ספורט אחרת, בזכותם השפה העברית השתנתה, התגמשה יותר. הרי חוקרים שמים את הדגש על השינוי שעברה השפה העברית בערך בשנות ה-70 בערך, כשבואכה שנות ה-80, עד אז הייתה שפה מאוד שמרנית, והנה מדורי הספורט ועיתוני הספורט מוכיחים שזה קרה כבר כמה שנים קודם לכן, אבל איש לא נתן להם את הקרדיט על כך. ולכן, כשאנחנו מדברים על, על שפה, כשאנחנו מדברים על ספורט, על השילוב הזה, כשאנחנו שומעים את יורם ארבל צועק הללויה, את ניב רסקין אומר שהשחקן תפר שלשה או זרק לארבע. כשאנחנו שומעים את נדב יעקבי, לא היה כדבר הזה. ועוד אין ספור מטבעות לשון וסלנג ו... וכל אלה, שאנחנו שומעים את כל הדברים האלה, אנחנו צריכים לתת קצת כבוד לאנשים שהיו שם והמציאו אותם, לאנשים שבזכותם אנחנו חווים את החוויה הזאת אחרת. כי בלעדיהם, בלי הגמישות הזאת שייצרה לנו השפה העברית, בלי הגמישות שאפשר לנו הספורט, מפי הגמישות הזאת אנחנו היינו חווים את השפה הזאת אחרת, והיום אנחנו קוראים אחרת, מאזינים אחרת וצופים אחרת בשידורי הספורט בעיקר בגלל השפה העברית. תודה רבה.